יש לי מין שאלה כזאת, תגיד בבקשה. למה קיימת תופעה כזאת, והאם זה קיים גם בעולם הרוחני? תופעה שנקראת מאהבים. למה בכל משפחה בצורה סטנדרטית, וגם בבדיחות כל הדברים האלה, תמיד יש איזשהו צד אחר, צד שהוא מחוץ למערכת, קיים מחוץ למשפחה, מאהב או מאהבת. בעולם שלנו, בזמנים שלנו, כתוצאה מגידול האגואיזם, הבן אדם חי יותר מדי קודם כל. פעם היו חיים 30-40 שנה, ועוד לפני זה, בגיל 20-25 כולם כבר היו מתים. לאחר מכן 30, 40, 50, 60, 70, והיום כבר יש אנשים שחיים 90 שנה ויותר. אז במצב כזה, אתה מבין, יש בעיה כבר. האם אנחנו יכולים בכלל להחזיק את הגיל הזה מבחינה פסיכולוגית? לדוגמה, יש כל מיני מחקרים שתחלואת הסרטן המוגברת זה מפני שאנחנו חיים הרבה. אם היינו חיים 20 שנה פחות, אז כל הגידולים האלה לא היו מתפתחים בכלל, ועוד פחות 20 שנה בכלל לא היינו יודעים מה זה. יש מחלות כאלה שהן נגרמות על ידי חיים ארוכים. לדוגמה כמו בעיות בערמומית אצל גברים. אז אומרים אחרי גיל 60, אצל כולם יש בעיות בערמומית, וכולם חולים בזה. ואם לא היית מגיע לגיל 60, אז זהו, היית בריא. אתה מבין? אז הגירושים של היום וכל הדברים האלה, הם נובעים מזה שאנשים חיים יותר מדי. הם לא יכולים לחיות כל כך הרבה זמן ביחד. בעצם. חוץ מזה, אגואיזם הוא מאוד מפותח, גדול כזה. ומעבר לזה, אגואיזם הוא כל הזמן נמצא בחיפוש. הוא לא מסופק על ידי זה וזה וזה וזה. על ידי מה הוא יכול להיות כן מסופק. סקס זה הדבר, הסיפוק הגדול ביותר והזמין ביותר. ולכן זה מה שיוצא, שכולם מתחילים אפילו להצדיק על ידי... להצדיק את הבגידות האלה, מה שנקרא. זה אפילו לא נקרא בגידה. זה אפילו כבר איכשהו רגיל שזה קורה ככה. ואני חושב שבשנים הקרובות, אני חושב שלא תהיה כבר משפחה כזאת שחיה כל החיים בניסויים אחד. תמיד זה יקרה ככה שהאנשים יעברו מיד ליד. גם הגברים, האנשים, גם הילדים. מעבר לזה, הילדים במשפחה שהיא זרה, אז אולי הם מקבלים אפילו יותר יחס מאשר במשפחה שלהם. הרבה מאוד אבות שמרגישים שזה הבן שלו, אז הוא מרביץ לו, ואם הוא מרגיש שזה לא הבן שלו, אני כבר מתייחס אליו בצורה שונה. אני חייב לפתח אצלו כלפי כל מיני רגשות כבר של אהבה, של אמון, של יחס טוב, ולכן אני כבר מתייחס אליו בצורה אחרת. אתה מבין? וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, יש פה כל כך הרבה בכלל אספקטים חדשים שהם עוד לא נלמדו על ידי פסיכולוגים בצורה מלאה לפחות. אז זאת בעיה מאוד גדולה בעצם. אבל בזמן שלנו, סקס ואלכוהול וסמים, כדורגל, מה שנקרא, להגיד זה ככה בגסות. כל הדברים האלה. הם כולם נקראים איכשהו לחסות את החוסר יכולת להגיע לסיפוק, את החוסר מוצא הכללי, את חוסר הביטחון שיש. לפחות בצורה כזאת לפרק את עצמו. ובכלל זה מין פירוק גדול של האדם. מין רעידה כזאת שהבן אדם חייב הבן אדם המודרני אותה. ולכן לא יכול להביא ביקורת על אף אחד. אני מבין אפילו לפי עצמי, לפי מה שאני מרגיש, עד כמה בן אדם חייב את הדברים האלה בעולם שלנו. ועל כן, אני לא חושב אולי זה ישתנה איכשהו בהתאם לשינויים של היחס של הבן אדם לעולם, לחיים,
לא של האדם עצמו, אלא הסביבה הכללית דווקא. עד כמה הסביבה תהיה יותר רכה, עד כמה היא תספק לו ביטחון, עד כמה הבן אדם ירגיש בה כמאוזן מבחינה מוסרית, כמסופק. ככה הוא פחות יימשך לכל מיני מין משחקים בעייתיים כאלה, ועל פירוקים שלהם בצורה של סקס. אז זה יותר רגוע כבר. והבן אדם שלא דווקא נמצא כבר בהשגה רוחנית, אלא נמצא בדרך, בלימוד חוכמת הקבלה, האם זה מתנתק אצלו, או שזה לא משפיע? זה עוד יותר גרוע. כי אצלו הרצונות לסקס הם הרבה יותר גדולים. וככה נאמר, שמהזמן שנחרב בית המקדש, אז המשיכה האמיתית וההשתוקקות האמיתית לסקס זה יישאר רק אצל המקובלים. אבל את זה צריך להבין רק במובנים של פנימיות, מושגים רוחניים, אבל גם ברמה של העולם שלנו, זה גם קיים. כי הרצונות הם בכלל הרבה יותר מחודדים בכל הרמות, גם בחי, הצומח, הדומם, וגם ברמת האדם כמובן. הם מתחילים בעצם מלמעלה למטה, מהרצון שנקרא אדם דומה לבורא, ומשם זה נמשך, נותן את הקרנות שלהם לשאר הרמות. בעצם כל החושים מתחדדים, ועם הזמן, כלומר עם ההתקדמות בדרך הרוחנית, הבן אדם לא נהיה כמו כל הסקנים שהם כאלה יותר פחות רגישים, מרגישים פחות את העולם הזה, אלא דווקא הפוך. אצלו זה יותר ויותר חד החוש הזה, כל הצרכים והחושים ביחד. אז אצלך עוד הכל הלאה. אני פשוט שואל, אם המושג הזה של מאהב וכל הדברים האלה, האם זה גם קיים אצל מקובלים? אתה מבין? אני לא כל כך רוצה יותר מדי לדבר בנושא הזה, מפני שכבר זה לא יתקבל נכון. אנחנו לא מקבלים נכון את המושג של מקובלים, לא מקובלים, מי הם בזמנים שלנו, כי עכשיו זה כבר מסות של גדולות של אנשים שמגיעות לחוכמת הקבלה, ומגיעים מתרבויות שונות, חבורות שונות, אז בשבילהם יש להם כבר תפיסות שונות לגמרי, ולהיות עם מישהו בצורה פיזית, אז זה כמו לשבת עם מישהו לשתות כוס קפה. זה לא אומר כבר כלום. איזשהו פירוק פיזי גופני כזה. כלומר, זה לא כבר אותם מקובלים מן העבר שאנחנו יכולים לדבר במאות הקודמות עם האגואיזם שלהם, עם ההשגה שלהם, עם התחושות שלהם של המציאות, עם התנאים החברתיים שבהם הם היו חיים ועובדים. זה כבר אחר לגמרי. ולכן לא יכול לדבר פה על מקובלים. איזה מקובלים? על איזה מקובלים אתה מדבר? על כאלה של היום? אז נראה לי שמאנשים שיש היום, אז זה טבעי לגמרי שיש להם כל מיני צרכים וכל מיני מקרים קורים. אם לדבר על מקובלים של עבר, אז גם רמת ההשגה שלהם וגם רמת התנועה שלהם קדימה וגם הסביבה אפילו, הם היו לגמרי שונים.